אנחנו ממשיכים עם חקירות נתניהו. בכנס סדרות דיבר מפכ"ל המשטרה גם על האפשרות לפיה בסופו של דבר התיקים ייסגרו ללא כתב אישום. הדיון איננו על העובדות. הדיון הוא על הפרשנות המשפטית. משטרת ישראל, עם כל הכבוד, עשתה את הניתוח המשפטי על ידי המשפטנים שלה ושמה ניתוח. הוא איננו מחייב את היועץ. היועץ יקבל החלטה נקייה האם נכון להעמיד לדין על סמך הניתוח המשפטי העצמאי של התהליך שהוא מייצר דרך הפרקליט המלווה, פרקליט המדינה והיועץ בעצמו וצוותו, וכמובן האינטרס הציבורי. ככל שיסתבר שאנחנו לא עשינו את עבודתנו בחקר האמת, זה יהיה כישלון אישי שלי. אני חושב שזו התבטאות מדהימה. שלום עורך הדין זיו מאור, עורך אתר מידע, ערב טוב לך. ערב טוב. התבטאות מדהימה של המפכ"ל, אם ניכשל בסופו של דבר בעמדתו לדין של ראש הממשלה, אז כישלון אישי של המפכ"ל? שמע נועם, אני מסרב להתרגש. אני לא צריך את ההודעה שלו כדי לדעת שמדובר בכישלון. תהיה התוצאה אשר תהיה. כמות הפאולים שהוא עשה מאז שהפרשות האלה התחילו היא אדירה. החמורה שבהם היא עבירה פלילית בשידור חי ברעיון מול לנה דיין, הדלפה בחקירה בשידור חי. אני לא צריך שהוא יגיד לי שמדובר בכישלון אישי, ושוב, תהיה התוצאה אשר תהיה, מדובר במפכ"ל שהוכיח את חוסר היכולת שלו למלא תפקידו כראוי. אתה יודע, המשטרה מוציאה היום הבהרה שהפרסומים בתיק חפץ לא על דעתה, ושחלק מהם בכלל לא נכונים. אני מרגיש שקצת איבדנו את הדרך. אני מסתכל על הפרשה הזו, על המרדף של המשטרה אחר עדי מדינה, שלושה עדי מדינה כבר רצים סביב פרשיות ראש הממשלה, ונדמה שאו שיש כאן אובססיה, או שיש כאן חוסר יכולת להוכיח אשמה עד כדי כך, שצריכים לעטוף את זה בכל כך הרבה עדי מדינה, כל כך הרבה עדים. אין ספק שהסטנדרטים, החוקים הנורמטיביים הפליליים שמציבה המשטרה בפרשות האלה לא דומה לשום דבר שאי פעם היה במדינת ישראל, ולכן אי אפשר גם לצפות מה יהיו התוצאות בסופו של דבר. לגבי סוגיית עדי המדינה, צריך להבין, עדי מדינה זה מושג שהוא נתפס מאוד מאוד דרמטי, בגלל זה אנחנו מתמקדים בו. המשמעות המשפטית שלו היא אחרת, היא קצת מורכבת. עד מדינה הוא ראיה מסדר נמוך, הוא ראיה לא איכותית, הוא ראיה נחותה, וכאשר משטרה בכל תיק נדרשת לידי מדינה, זה אומר שיש לה קושי להביא ראיות ממשיות. אנחנו נורא מתרגשים, זה נורא דרמטי לראות אנשים שהיו במעגל הקרוב של ראש הממשלה. כי בדרך כלל לידי מדינה מביאים לכתבי אישום, וכתבי אישום שמביאים להרשעות, ולכן מנסים לייצר כאן, אבל הנתונים מראים אחרת. לא, הסיבה היחידה שאנחנו מתמקדים בידי המדינה זה בגלל שמבחינה תקשורתית זה מאוד מאוד בודד. מבחינה משפטית, הערך שלהם הוא נמוך, והוא מעיד בדיוק על ההפך ממה שהממסד התקשורתי עושה מהעניין הזה. אם המשטרה הייתה יכולה לבסס אישום נגד נתניהו בלי ידי מדינה, היא הייתה עושה את זה. יש גם דוגמאות כמובן לכישלון בהקשר הזה, ראה פרשת הברנור. אני רוצה לקחת לך למקום אחר, ככה ביממה האחרונה אנחנו עדים לפרסומים, שאגב כאמור חשוב היום על ידי המשטרה, שניר חפץ הצליח בחקירתו לספר על רגע מאוד מביך לטענתו, שבו ראש הממשלה ביצע עבירות ביטחוניות לכאורה, כשהוא מתייעץ עם אשתו ועם ילדיו, והם אלה שדוחפים אותו לעשות מעשה בניגוד להצעת מערכת הביטחון. הרמזים מדברים על פרשת המגנומטרים והפרשה של המאבטח בירדן. עכשיו אני באמת שואל כאן שאלה שהיא קשורה נטו לעולם הדמוקרטיה. הרי מה התפקידו של ראש הממשלה אם לא לקבל החלטות שלפעמים גם לא על פי הדרג המקצועי? זו בדיוק השאלה, נועם, וכפי שאמרתי כאן בעבר, בשבוע שעבר, אנחנו נמצאים בעיצומו של ניסיון הפיכה. עכשיו, עד עכשיו דיברנו על חקירות חסרות בסיס נגד ראש הממשלה בניסיון לשלול את הלגיטימציה שלו ולהפעיל לחץ על גורמים שונים לייצר את הבסיס המשפטי להדחה שלו. עכשיו בעצם אנחנו מגלים איפה בדיוק קבור הכלב. התפיסה, שאגב, היא גם לאורך תיק 4000, אלה הטענות נגד פילבר, שהוא קיבל החלטות בניגוד לדרגים המקצועיים. התפיסה שהמדיניות נקבעת על ידי פקידים ולא על ידי נבחרי ציבור, היא תפיסה אנטי-דמוקרטית ביסוד שלה. התפקיד של ראש ממשלה הוא לקבל את ההחלטות, הוא קיבל לכך את המדט מהכנסת, נכון. שקיבלה את המדט מהציבור. עכשיו, ברגע שראש ממשלה קיבל החלטה, השאלה מה גרם לו לקבל את ההחלטה, היא לחלוטין לא מחוץ לבנתי, לשיקול בדיוק. הדעת הפלילי, וזה בדיוק. לא חשוב אם הוא יתייעץ עם זה. עכשיו, הנקודה החשובה היא גם באיזה החלטות מדובר. שים לב לאיזה החלטות אנחנו מדברים. ההחלטה להציב את המגנומטרים בהר הבית אחרי הפיגוע, הייתה החלטה שזכתה לתמיכה ציבורית מקיר לקיר. הציבור ישפוט את נתניהו על ההחלטה הזאת, אבל הוא ישפוט אותו בדיוק הפוך מכפי שהפקידים שלו רוצים ומכפי שיש מי שרוצה לטעון שמדובר בעבירה פלילית לרצות. היה מדובר בהחלטה נכונה מבחינה ציבורית שביטאה את רצון הציבור, וזה לא משנה אם הרעיון או ההתעקשות הגיע מכיוון יאיר נתניהו או מכיוון השב"כ המוסד או נגד דעתו של מי מהם. ההחלטה השנייה נגעה לתאגיד בדיוק אותה נקודה. התאגיד הוא מפלצת ארגונית שנגנבה מהציבור הישראלי במסגרת ועדת קרין אלהרר ב-2014 בזמן עופרת יצוקה. התוצאה החוקית הסופית היא נגד האינטרס הציבורי בצורה מובהקת.
מדווקת, יושבים שם עיתונאים על מסקורות ועל קביעות, בלי שהם חייבים דין וחשבון לאף אחד. לפני שנה וחצי היה משבר בסוגיית התאגיד, נתניהו החליט עד נקודה מסוימת לא להתפשר, ואם הרעיון לא להתפשר הגיע מכיוונו של יאיר נתניהו, אז אני רוצה את יאיר נתניהו כמה שיותר קרוב לראש הממשלה, שייעץ לו כמה שיותר. טוב, אני חושב שקודם כל החזרת אותנו לכמה נקודות שמבהירות את הסיפור הזה של כמה דמוקרטיה חשוב לשמור עליה בהקשר הזה. תודה רבה לך, זיו מאור, שבאת אלינו. טוב, תודה.